נשים רוצות לעבור את ההיריון בשלום. בלי סיכונים מיותרים ובלי תרופות שמסכנות את העובר. הגיוני? אבל מה קורה כשממש חייבים לקחת תרופה? או כשיש מחסור בוויטמינים? מותר או עדיף שלא? אחת הבעיות שאנחנו נתקלים בהיריון זה פחד מוגזם מפני נטילת תרופות. כלומר, בכלל בישראל יש נטייה קיצונית, את יודעת, הכל שחור או לבן. זאת אומרת, או שאני לא לקחת שום תרופה בהיריון, כי אני לא יודעת מה בטוח, זה קצת תגובה מוגזמת. לדוגמה, לאישה שיש לה חום גבוה, החום הגבוה הרבה יותר מסוכן לעובר, מאשר נטילה של אקמול או פטלגין, שכבר יש לנו יותר מ-50 שנה ניסיון לגבי הבטיחות שלהם. הצריכה של תרופות בהיריון היא נושא שמדאיג אותנו, מאחר שבעבר חשבו שהשיליה, אותו איבר שמספק מזון מהאם לעובר, הוא איזשהו מחסום בלתי חדיר, ולכן לא צריך לדאוג לשלום העובר. עם השנים הבנתנו השתנתה, והבנו שלא רק שתרופות יכולות בהחלט תוך כדי הרעיון להגיע מהאם לעובר, אלא לפעמים אפילו המעבר הזה הוא מעבר פעיל שבו השליה מרכזת תרופות מסוימות. רוב התרופות נלקחות על ידי האם דרך הפה, הן מספגות במערכת העיכול ובעצם מגיעות למערכת הדם שלה. ממערכת הדם נוסעת את התרופה והיא עוברת גם דרך השליה. השליה יכולה לפי, כנראה בעיקר לפי הגודל של התרופה ואם היא מסיסה בשומן או לא, או לאפשר לתרופה לעבור בצורה חופשית, בעיקר תרופות קטנות מאוד ומסיסות מאוד, או בכל זאת לעבוד כאיזשהו מחסום. ברגע שהתרופה מגיעה לשליה, היא יכולה להצטבר בה ולעבור בעצם דרך השליה להגיע לחבל הטבור או השורר שמתחבר לעובר, וככה להגיע ישירות מהדם של האמא לדם של התינוק. תוספי תזונה הם דבר חשוב בהיריון, כיוון שכל האבני בנייה של העובר באים מהאימא. המלצה היא באמת, כמו תמיד, לאכול מזון מגוון, לרבות באכילה של ירקות, פירות ובשר. כאשר האישה מרגישה שהתזונה שלה לא מספיקה, או כאשר היא פשוט רוצה להיות בטוחה, אנחנו כן ממליצים לקחת תכשיר של מולטי ויטמינים, אבל חשוב מאוד לוודא שמדובר במותג שמותם להיריון. יש לא מעט תכשירים של מולטי ויטמין שלא הייתי ממליץ לקחת, ולכן תמיד אישה צריכה לבדוק על האריזה שכתוב שהתכשיר המולטי ויטמין שהיא לוקחת מותאם לנשים הרות. באופן כללי, השימוש בתרופות בטרימסטר הראשון להיריון הוא הבעייתי ביותר, כי אז מתפתחת מערכת העצבים של העובר, והעובר הוא הפגיע ביותר בשלבים האלה. קבוצה של התרופות שממש אסורות לשימוש, אנחנו יכולים להזכיר את הרואקוטן שמשמש לטיפול באקנה, כי השימוש בה יכול לגרום לממש מומים התפתחותיים אצל העובר. גם תרופות כמו איבופרופן, נורופן, אדוויל או אספירין, מגבירות את הסכנה להפלות ונזק ממשי לעובר. קיים פרדוקס מסוים שנשים הרות נוטות לחשוב שבתרופות קיימת סכנה בשימוש במהלך ההיריון, ולעומת זה כשזה מגיע לתרופות טבעיות או לתוספי תזונה, זה בטוח. צריך לנתץ את התפיסה השגויה הזאת, כי לא כל מה שטבעי הוא בטוח, ועל נשים בהיריון תמיד להתייעץ לגבי שימוש בצמחים ובתוספי תזונה, בדיוק כמו שהן מתייעצות לגבי שימוש בתרופות. לגבי צמחים אסורים, אפשר באופן כללי לציין את השמנים הארומטיים שמופקים מצמחים שהם בעייתיים בהיריון, וגם צמחי תבלין. לא כדאי להגזים בכמויות גדולות של קינמון, של שומר, של ליקריץ. הכל במידה ובמזון, ולא כתוספי מזון נפרדים. ישנם תוספי מזון שרצוי ליטול בשלבים שונים של ההיריון. למשל, חומצה פולית. חומצה פולית היא ויטמין מקבוצת ויטמיני B, והיא חיונית לבניית ה-DNA בגרעין התא. תוסף מזון נוסף שמומלץ בהיריון הוא הברזל. חוסר בברזל עלול לגרום לאנמיה אצל האישה הרה, וזה יכול לגרום חוסר במאגרי הברזל גם אצל העובר, ואחר כך גם אצל התינוק אחרי שהוא נולד, כי לוקח לו זמן עד שהוא בעצם אוגר מספיק ברזל בגוף שלו. צריך לזכור שהעובר הוא בשלבים רבים של חייו, הוא מאוד מאוד רגיש, כיוון שהוא יוצר איברים חדשים, כך שתהליך היצירה הזה הרבה יותר רגיש להשפעות של התרופות.
אגב, לא מדובר רק על תרופות, אלא גם להשפעות סביבתיות, למשל עישון סיגריות, ולמעשה הרעלים בשן הסיגריות הם תרופות לכל דבר בהשפעה שלהם על העובר.